טוב ומאחלת לך מלא בריאות. שמח, הרבה בריאות, שמחה, אושר ונחת מכל הילדים והנכדים. מזל טוב, טובה, שנחגוג ביחד עוד הרבה שנים. אוהבים אותך. מזל טוב לאמא שלי, עד 120. אנחנו כבר הרבה מאוד שנים ביחד. אנחנו זוכרים את כל הזמנים שעטפת אותנו ושמרת עלינו ולקחת אותנו והחזרת אותנו, והנה אנחנו כבר פה. אז עד 120 שנים טובות ובריאות, ותמשיכי כמו שאת. טוב, האהובה שלנו, אני אוהבת אותך מאוד. לא היו יכולים לתת לך שם יותר טוב מזה. טובה, כי שמך כן את. המון המון מזל טוב. אוהבים אותך. מזל טוב! סבתא, איך גדלת? כמה שאנחנו אוהבים אותך. אני זוכר שבכל אירוע היית בבגדים הכי נוצצים באולם. מסתובבת משולחן לשולחן, מקשקשת עם כולם. אי אפשר לפספס את סבתא שלי. אני זוכר שרציתי ללמוד פוקר, אז לימדת אותי ואמרת, אבל אל תגלה לאמא שלך שאני לימדתי אותך. אני זוכר שבכל חג היית עושה גפילטע פיש וכבד קצוץ ומלאי, וכל פעם שהייתי בא לבקר, היית מגישה לי לוקשן מיט קייס, ובשבילי זה היה האוכל של סבתא. ממלאת את השולחן באהבה. אני אוהב אותך בכל ליבי, ומאחל לך יום הולדת נפלאה. שתהיי תמיד מאושרת, כמו שאת עושה אותי מאושר. מזל טוב. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסבתא טובה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסבתא טובה. מזל טוב! מזל טוב! יונתן! יום הולדת שמח, סבתא טובה, אני מקווה שיהיה לך טוב בלב, ושיהיה לך אושר, ושתמיד יהיה לך חברים טובים. מעולה. רואי, אתה רוצה להגיד משהו? כן. מזל טוב, סבתא טובה. יפה מאוד. עומר, תגיד מזל טוב. יפה מאוד. מזל טוב סבתא טובה, שתהיי בריאה וחזקה ושתמשיכי להיות אלופה כמו שאת. אנחנו אוהבים אותך מאוד מאוד. מזל טוב סבתא טובה, אני אוהבת אותך מלא, המון בריאות ואושר ביחד עם הילדים, הנינים, הנכדים, כולם ביחד. אוהבת מלא. אבא, תראי. אולי בת 80, אבל נראית בת 25. מלא מזל טוב עד 100 כ-25. מאחלים לך הרבה אושר, שמחה, נחת מכולם, והכי חשוב, בריאות. אוהבים אותך מאוד! היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסבתא. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסבתא. סנה חילווה יא ג'מיל, סנה חילווה יא ג'מיל. הכי יפה. סנה חילווה. ברך אותה. מזל טוב טובה.
סבתא אוהבים אותך, הרבה מזל טוב, מקווים שהצלחנו להפתיע אותך. שתהיי בריאה ומאושרת כל הזמן, ושתהיי מוקפת בכל הנכדים והנינים. אמן, אמן. אוהבים אותך, תהיי סבתא. בריאה. Di Florence di Adu, che pittini te io